שחזרתם אלינו לכל בוקר, ואני אומרת שלום לאורחים שהצטרפו אליי. הקיץ כבר נמצא בסופו, והשאיר לרבים מאיתנו מזכרת, כתמי פיגמנטציה. ועכשיו זה זמן מצוין להתחיל לטפל בהם. ואני אומרת שלום לדוקטור טל נחליאלי, מומחה לכירורגיה פלסטית, אסתטית וטיפולי לייזר. איזה שם מקסים יש לך, נחליאלי. באמת. מה שאמרתי, הקיץ הוא חלק מהגורמים לפיגמנטציה בעור? בעיקר. בעיקר? ולא לשכוח שמדינת ישראל יש קיץ 8 חודשים. אנחנו נחשבים כאחד מהאזורים שיש לו הכי הרבה שמש. שמש וחום. ואנחנו יודעים שאנחנו בגיל צעיר נחשפים הרבה לשמש, כי אנחנו אוהבים ללכת לים. רוצים להיות שזופים ויפים. ועוד בגיל שלי, ההורים שלי עוד עשו לי אמבטיות שמש. בשביל הוויטמין D. כן. אתה יודע שלא יהיה חסר חס וחלילה לילד. בהחלט, אז זהו. אז אנחנו יודעים שהשמש נותנת לנו את הצ'ק אחרי 30 שנה. וחוץ משמש, מה גורם לפיגמנטציה? מה שגורם חוץ משמש זה הורמונים, ומה שקרוי גורם קונגניטלי. ילדים נולדים עם כתמים. בדרך כלל מדובר בכתמים ורודים, כתמים שמקורם בכלי דם, אבל יש לנו גם כתמים מסוגים אחרים. יש כתמים חומים, שאנחנו יודעים שהם יכולים להיות גם, עלולים להיות סרטניים, אבל בדרך כלל מה שאנחנו מתכוונים זה לכתמים שהם שפירים. ובאיזה אזורים בפנים או בגוף הם עלולים להופיע? הכתמים שאנחנו נולדים איתם יכולים להופיע בכל גוף, אבל מה שאנחנו בעיקר זה האזורים שחשופים לשמש, שזה מדובר על הפנים. מה, כפות ידיים? פנים, כפות ידיים, הצוואר. דקולטה? דקולטה. וזה מפריע מאוד לאמא של הכלה ביום החתונה של הבת שלה, אז הן באות לעשות טיפולים לפני זה. מה, ויש אוכלוסייה שיותר מועדת לפורענות, מה שנקרא? כן, בהחלט. האוכלוסייה היא בעיקר אנשים שבעלי גוון עור בהיר. מאשר רובנו, אנחנו לא באפריקה. לבהירים, לג'ינג'ים. לבהירים, לג'ינג'ים, וגם לאלה ששותים אלכוהול. אז אנחנו יודעים שיש להם הרבה יותר נטייה לכתמים בעלי פיגמנט של כלי דם. בגלל האלכוהול שפוגע בכבד? בגלל האלכוהול שהוא לא רק פוגע בכבד, הוא גם פוגע בעור. אז אנחנו יודעים שאחת הסיבות לאותם נימים קטנים בפנים, ועל גבי האף, הם שתיית מעובה של האלכוהול. אז בוא, סיפרת, בוא נדבר על טיפולים, על פתרונות. הפתרון הטוב ביותר הוא פתרון של לייזר. אנחנו יודעים שעם השנים אנחנו הולכים יותר לטיפולים שהם פחות אגרסיביים, פחות ניתוחיים, יותר טיפולים שהם מקומיים ללא פגיעה משמעותית בעור, וטיפולי לייזר לא פוגעים בעור. מה שהם עושים הם פוגעים בפיגמנט בלבד. זאת אומרת, האדם... זה מבהיר אותו, את הפיגמנט? זה מבהיר, זה מחזיר את האור באזור הפיגמנט לגוון המקורי שלו. בכל מיני, בטיפול אחד, בכמה טיפולים, או זה תלוי בכתם עצמו? זה תלוי בכתם עצמו. ככל שהכתם עמוק, אם הפיגמנט יותר או פחות, למשל בכלי דם, ככל שהכלי דם הוא יותר עמוק, אנחנו נצטרך לפעמים טיפול נוסף, אבל בדרך כלל אנחנו לא מדברים יותר מ2-3 טיפולים, בהפרש של חודש אחד מהשני. מה אנחנו רואים עכשיו? תמונה של קליבלג' מה שנקרא, של הדקולטה של אישה לפני, ואחרי כמה טיפולים, שניים? כן. עכשיו, צריך לשמור את זה אחר כך באיזה אופן מסוים, או שאסור לצאת לשמש, או להגן איזושהי קרם הגנה? בהחלט. מה שאנחנו ממליצים זה בכלל לאחר טיפולי לייזר, וזו הסיבה שאנחנו מתחילים לעשות את הטיפולים האלה בסתיו, כאשר השמש לא חשופה, כי אם אנחנו עושים טיפולים בקיץ, אנחנו לא משיגים שום אפקט מהטיפול עצמו. לכן אנחנו ממליצים לעשות את זה... אלה נימי דם, זה לא פיגמנטציה, נכון? אלה נימי דם על גבי הפנים, ומה שאנחנו יכולים לראות שאחרי טיפול אחד, אנחנו יכולים להעלים כמעט 80-90% מהנימים. ורק בפנים הנימי דם אפשר להעלים, או שגם בשאר הגוף, ברגליים נאמר, או... ברגליים זה תלוי, כי נימים ברגליים יותר קל להעלים, ואת אותם ורידים קשה יותר להעלים. כי הורידים יושבים בחלק היותר עמוק, ואז צריכים להשתמש בטכניקות נוספות ללייזר, כמו טכניקות של הזרקות, וכו', או להגיע אף לניתוח. זה נעלם לתמיד או שצריך לתחזק את זה? זה נעלם לתמיד. אותה קרן לייזר שפוגעת באותו מקום, היא מעלימה את הפיגמנט לחלוטין לתמיד. זה לא אומר שלא יופיע בעתיד במקומות אחרים. אבל אותו פיגמנט או אותו נים לא יופיע יותר. לא יופיע יותר. כואף? לא, ממש לא. לא? אין הרדמה מקומית, אין משחת הרדמה, אין טיפולים בהרדמה. זה טיפול שהוא מאוד מאוד נעים. יש לנו מכשיר מיוחד שיש לו קירור תוך כדי. לכן... זה סיפור יקר, דוקטור? הסיפור לא יקר, הוא סיפור יחסית שווה לכל נפש. אני מודה לך מאוד, דוקטור נחליאלי. תודה רבה.